חייב, כולם, קו קו. אני עם הקולה. לא, חייב, רק נעשה לחיים. רגע, להרים פסיר. רובי, דעת לך שכולם אוהבים אותך. אפילו, אני לא שמחרת את המשחק גם. חבל שאתה לא איתנו בקבוצה, כולם רצו את זה פה. ומזל טוב למונת 47. אני רוצה לברך קודם כל את פופי, חתן השמחה, הכי צעיר פה בקבוצה. המון מזל טוב, עד 120. אבל לא בקבוצה. שנה שעברה הוא הבטיח לי שאני איתו בחוזה, ויפה הוא אמר חוץ מימי רביעי. ימי רביעי, אחרי זה נדבר עם פופי. צריך טרנד פרליאור, אין פה. זהו, ממש כיף כל החבר'ה ככה להיפגש מדי פעם. גם הרבה פוקר. מונופול אנחנו משחקים בלוטו, תקשיבו, בלוטו אני לא סיפרתי לכם, מילאתי טור בנפרד וזכיתי, והכל היום על חשבוני. הייתה טעות בלוטו, נעבוד על זה בפעמים הבאות. אמרת ראשית כל מזל טוב, מה זה? מזל טוב, שנית כל שמח לפגוש את מישהו, שנה שעברה אחלה עונה, ואת כל החבר'ה פה, באמת, שיהיה כיף לכולם, ועכשיו באנגלית שיגעת לי, בהצלחה. מה לגבי? עכשיו באנגלית, ספרדית. הלאה, באנגלית עכשיו משהו קטן. Happy birthday to Poppy. Good luck everyone. Have a good year. מה עשית בקיץ? Happy year. מה זה? מה עשית בקיץ? קורס קמנים. בקיץ האחרון למדתי. מה עשית בקיץ האחרון? אני פטרו סכן כאן. לא, אל תחתור, חתרת מתחת לבלאגנס, עכשיו אל תחתור. אני מוכן להיות העוזר של שגי בשנה הבאה. שנה שעברה אני צוחקים, אבל הוא חתר תחתר. אני דרכם, דיברנו על זה. אל תספר, לא במצלמות. אחרי זה, כביסה מנוחלכת. זהו, אז המון מזל טוב, נרים לחיים. ככה. חיים, יאללה. חיים ובהצלחה לכולם. תודה. וואה, זוהר. תן צילום עם פופי. פופי בסגי. שלח לי למייל.